דוקטור מיכאל סולומונוב. ההרצאה שאני נותן בימים הפתוחים קשורה לעבודה באנדודונטי בתוך תעלות אובליות. בערך משנות 2000 אנחנו מבינים שחלק גדול מאוד בעבודה שלנו זה תעלות שבחתך רוחב הן אובליות, ויש תגובה בשוק סוף סוף. כבר כמה יצרנים מייצרים פיילים שצריכים לתת לנו פתרון בנושא הזה. בגלל שבזמן האחרון כמה חברות חדשות נכנסו לסיפור, אני אנסה לעשות לכם סקירה מעניינת בין פיילים כמו סף, ל-Expand Finisher, ל-TrueShape ואפילו Gentle File, ואנסה להראות לכם מה כבר ידוע לנו בספרות, איזה מאמרים יש, איזה מקרים קליניים יש, ואנסה לבנות איזשהו המלצות קליניות, אלגוריתם המלצות קליניות, מה כבר אנחנו ומתי יכולים להשתמש בנושא של עבודה בתעלות אובליות.